ברשות הרב שלמה אסולין, ברשות הרבנים החשובים, הרב בנימין, הרב ירין, כל האברכים החשובים, כל החברים החשובים שלי, כל האנשים שבאו להתאבד. בריבוע? לא. אני היום יעשה בעזרת השם בסייעתא דשמיא סיום מסכת מכות. המסכת הזאת בעזרת השם נעשה נחת רוח לשם יתברך, ובעזרת השם, בעזרת נחת רוח לשם יתברך, שיהיה גם לעילוי נשמת מור אבי סלים בן שמחה ומור חמי ישראל בן שמחה, טל דוב בן יעל, מיכאל ששון בן רוזה, לעילוי נשמתי רוזה, יהודה בן לאורה, מיכאל בן יהודי, יוסף כדורי בן סעידה. יוסף כדורי בן סעידה, כלל ישראל, ולעילוי נשמת כלל נשמות עם ישראל, ולעילוי נשמת אביעד פרחי בן ציונית, ולהבדיל בין הנתיב לחיים לרפואת הרב שלמה אסולין, שהם ישמרו ויחיו. כמה אני אוהב את הרב, חייב להגיד את זה, באמת, אני אוהב את הרב מאוד מאוד מאוד. טוב, אז נתחיל בעזרת השם. בדף כ"ב במסכת מכות, בעמוד א', כתוב במשנה כמה מלקין את האדם. בן אדם חייב מלכויות, כמה מלקין אותו. אז כתוב שם שבן אדם חייב 40 חסר אחת. מה זה 40 חסר אחת? 39 מלכויות. אומר רבא בדף כ"ב עמוד ב', כמה טיפשה עין שדקמה מקמה ספר תורה ולא קמה מקמה דברה רבה. כמה טיפשים אותם אנשים שקמים, שמוציאים ספר תורה החוצה, עובדים, משקיעים אותו, כולם עומדים, כל הקהל שמח, ושנכנס תלמיד חכם או שעומד תלמיד חכם, לא קמים. לכאורה לי זה היה קצת תמוה, הייתי באמצע, אתה יודע, באטרף של מלכויות, בדף כ"א, כ"ב, כ"ג, פתאום זה קפץ לי שמה, ולא הבנתי, שקראתי את זה, אני סקרן ישר. אני ישר רוצה לדעת, עכשיו, מה, תגיד לי, למה זה קשור? לא המשכתי לקרוא. אז ישר תפס לי את העין. וידעתי באותו רגע שזה יהיה הסיום. למה? ככה השם רצה. אבל זה סקרן אותי מאוד. למה זה בא דווקא שם? אלא אמר רבא, ספר תורה, כמה כתוב שצריך להלקות את האדם? 40. חסר אחת. 40. ספר תורה, כמה כתוב? אוקיי. באו רבנן, עטו רבנן, חסרו אחד. נכון? הורידו אחת. ואיזה כוח יש לרבנן. כשאני רואה דבר כזה ככה קופץ לי, לא יודע למה ספציפית, אני הולך ישר לבן יהוידע. בן יהוידע ככה תמיד מביא שם איזה משהו שהוא לא על הפשט. ואני אוהב את זה. הבן יהוידע כותב, באמת הביא את זה שם, כמה טיפשי וכו'. הוא אומר שמה, למה טיפשים? לכאורה צריך לקרוא להם רשעים. כמה רשעים אותם אנשים שלא עומדים בפני גברה רבה. אתה עומד בפני ספר תורה, ספר תורה נכתב. בן אדם, גברה רבה זה ספר תורה מהלך. זה את כל התורה וכו'. נכון? תלמיד חכם. אתה עומד לפני ספר תורה, לא עומד בפני תלמיד חכם. אתה רשע, אתה לא טיפש. אלא, אומר הבן יהוידע, נראה לתרץ כך. שכמה טיפשים אותם אנשים שמהדרים. מה זה מהדרים? עושים ככה, שתלמיד חכם נכנס. טוב. שמהדרים. כמה טיפשים. למה? לא קיימת בזה את המצווה. אתה מבטל, לכאורה, עשה מהתורה. איזה עשה מהתורה מבטאים שלא קמים בפני תלמיד חכם? והדרת פני זקן. נכון? זקן. זה לא זקן בין 60-70, מחלוקת אם זה 60 או 70, או 80-90, שנכנס וכולם עומדים. זה לא זקן, זה גם זקן, זה גם נכלל בתור זקן. אבל זקן זה כאן החוכמה, יפה. זה כאן החוכמה. מי כאן החוכמה יותר גדולה מגברה רבה? אז אומר, למה לא כתבו רשעים וכתב רבה? טיפשי, האינשי, דלא קמה מקמה גברה רבה. אלה אותם אנשים טיפשים שלא
עושים את הקימה מלאה. כי רווק, הוא למד את זה, כי רווק כתב, זה לא קמה מקמה. ממש לא קמים, קימה מלאה. נכון? קמה זה קימה מלאה. אז כמה טיפשים אותם אנשים שלא קמים? לגמרי. אחרי זה בדף כ"ג אמר רבי יהושע, ג' דברים עשו בית דין של מטה והסכימו איתם בית דין של מעלה. והם מקרא מגילה ושאלת שלום בשם השם והעברת מעשר. מגילה קיימו וקיבלו, נכון? קיימו למעלה מה שקיבלו למטה. שאלת שלום, והנה בועז בא מבית לחם ואמר לקוצרים וכולי, השם עמכם, ואמר השם גיבור חיל, והבאת מעשר בחנון בזאת, אם לא יפתח לכם אל ארבות השמיים וכולי. קצת וינקר ימינה. אם מישהו היה בסיום מסכת סוטה לפני, לא זוכר כמה זמן סיימנו. 5 חודש. שמה, לא יודע אם מישהו זוכר, אבל גם הסיום שמה היה על יהודה. לא יודע למה השם זימן לי פה גם על הדרך על יהודה ככה. אז אני לוקח וינקר ימינה, כתוב בגמרא פה, מאיפה יהודה ידע בתמר, באותו מעשה עם תמר, שזה ממנו. צדקה ממני. מאיפה אתה יודע? מה זה? נתן לי את הפתילה ואת החותם, נכון? מה היה שם הרב? פתילה והחותם, נכון? הראתה לו את הפתילה ואת החותם. זה ממך. לא, אני הייתי איתה, אני יודע. אבל מאיפה אתה יודע, יהודה, שהילד ממך? היא בהיריון, נכון? הרי למה באו אליך? קלתך זנתה. איך אתם יודעים? היא בהיריון, יש לה בטן, חודש 9. איך אתם יודעים? היא בטן. אז איך אתה יודע אבל שהוולד ממך? אומרת הגמרא, אולי בא בן אדם אחר, איש אחר, אחריך, עשה איתה את המעשה והוא הכנס אותה להיריון. אלא זה הדבר שגם משמעיה הודיעו לו, שהוא אמר, צדקה הכניסו לו מהשמיים ממני יצאו כבושים, יצאו מתמר מלכים, זה ודאי ממך. לא יכול להיות מעשה זנות ויצאו מן המלכים. מה עם רות? מה עם רות? על הדרך. מה עם רות? יצא דוד המלך בסוף, בא ממואב. טוב, ולא מקשים על הדרשן. כתוב במדרש, כתוב במדרש לגבי זה שלפעמים בשביל להוציא צדיק, מי כמוך יודע על רבי נחמן וכדומה, וכל הצדיקים, בשביל להוציא צדיק לעולם לפעמים צריך לעשות תחבולות. זאת אומרת, השם עושה תחבולות ליצר הרע סתם בשביל לשחק איתו, יכל להוציא אותו כדרכו. שמעון וכרמלה תביאו צדיק. אבל השם רוצה לשחק ליצר הרע ככה תרגיל, אז הוא מביא אותם בדרך לא דרך. ולכן, דרך רות דווקא יצא דוד לעבוד על יצר הרע, שמהירות, מה כבר יצא? היצר הרע לא יפריע, יצא דוד. נכון? אברהם, תרח, מעובד עבודה זרה יצא אחד שהשם יקרא לו אברהם או אבי, נכון? ועל זו הדרך, נכון? ורבי נחמן, אותו רב נחמן שבא לבעל השם טוב וברח מאשתו והביא את הילד שלו בדרך לא דרך, ככה אשתו מתה והוא לא רצה להיות איתה בשביל שלא תמות ולא הביא את הילדים, ואז הביא ילד והבעל שם טוב גידל אותו והוא התחתן עם הנכדה שלו והביאו את רבי נחמן. זאת אומרת, כל צדיק בא לעולם בדרך הזאת של לעבוד על יצר הרע. זה משחק ככה של השם, בדברים כאלה, ככה לי נראה להסביר. אבל לענייננו, כתוב משהו גם במסכת קידושין, שרבי אלעזר אומר, כל תלמיד חכם שאינו עומד לפני רבו נקרא רשע ואינו מעריך ימים. אנחנו רואים אפילו שגם לא אחד שהוא סתם ככה עם הארץ או לא עם הארץ, גם תלמיד חכם שלא עומד בפני רבו נקרא רשע ואינו מעריך ימים. זאת אומרת, כמה חשוב הקימה הזאת בפני תלמיד חכם. ולא, כמו שאומר הבן איש חי, בבן יהודה, המהדר בעלמא. זאת אומרת, מה אתה עושה ככה? נכנס תלמיד חכם, תקום, קימה מלאה. כשמוציאים ספר תורה, אתה קם? קם, נכון? גיל שאל אותי שאלה היום. באמת לדעת איך חיברת את זה עם הרב זילברשטיין, נכון? אז אני סיפרתי פה לכמה אנשים איזה מעשה שהיה עם הרב זילברשטיין, ששאלו אותו איזו שאלה, וננסה בעזרת השם ברח לחבר את זה ביחד. אז הרב זילברשטיין שאל שאלה. אם אדם שיש לו סכום כסף, או להביא משפחה מחוץ לארץ, לפה, משפחה יהודית, לעזור לה לעלות לפה, או להכניס חתן וקלה, איך אומרים? נסת קלה. אז אני לא הולכים בפרטים, צריך להגיע לנפקא מינה בסוף. אבל הרב זילברשטיין אומר שמה
שהכנסת כלה לכאורה זה יוצא ממשנה, 10 דברים שאדם אוכל מפירותיהם, נכון? והקרן קיימת לעולם הזה, הקרן קיימת לעולם הבא, נכון? אוכל מפירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, ואלו הם הכנסת כלה. אז הוא מושך את זה שם מגמילות חסדים, כי אין באמת הכנסת כלה שם במשנה. אלא זה בא מברייתא בקידושין או בחגיגה שם. אבל הוא מושך את זה משם מגמילות חסדים. אז משכו את זה גם מגמילות חסדים. אני יכול להגיד, רגע, גם להביא משפחה מחו"ל לפה, זה גם גמילות חסדים, נכון? אני גומלת חסדים. הוא אומר, הרב זילברשטיין, זה לא הכניסו במשנה. במשנה הכניסו מה שקשרו את זה בברייתא להכנסת כלה, זה הגמילות חסדים. את להביא משפחה מחו"ל, לא הכניסו שם. אז הרב זילברשטיין ככה התפלפל בבני ברק שם, שאל את כל הקהל, הכנסת כלה, הכנסת כלה, הכנסת כלה. חלק הלכו נגד הזרם ואמרו, ככה, להביא משפחה מחו"ל, אז כמובן שהוא שאל את אלה שאמרו משפחה מחו"ל, למה? תן לי דוקומנט, תן לי ראיות, בלי ראיות, אני לא עובד. אז כמובן שאף אחד לא יכול להביא לזה ראיות. כי באמת הכנסת כלה, אנחנו רואים שיש בזה במשנה ועוד איזה 3-4 מסכתות שמדברות על זה, אבל על הכנסת כלה מדברים, על להביא משפחה מחו"ל, לא מבין. אז באמת הוא אומר שמה, שהכנסת למד את זה, הוא למד את זה מקום מעניין. בספר במדבר, בפרשת בלק, כתוב שמה שמי דיברה איתו, עם בלעם. מי דיברה איתו? האתון דיברה איתו. הייתם צריכים לראות את ההתלהבות של הרב זילברשטיין שהוא אמר את זה, האתון דיברה איתו. הוא שמח כאילו, ההתלהבות של התורה של תלמידי חכמים, כאילו. שמע את זה בטוח 1,000,000 פעם שהאתון דיברה עם בלעם, והוא בכל זאת מתלהב באותו רגע כמו ילד. אז באמת האתון דיברה איתו. מה היא אמרה לו? למה זה הכיתני זה 3 רגלים. אומר רש"י על המקום, ומה שמנסה לעקור 3 רגלים, לעלות ב3 רגלים לירושלים. חילה. ומה שמנסה לעצור את העלייה לרגל 3 רגלים. אומר, איילת השחר, הרב שטיינמן, נכון רב בניין? כן. הרב שטיינמן, זצ"ל, אומר באיילת השחר, הוא אומר שבן אדם ל3 רגלים, אז זה לא כמו היום. יש טלפונים, יש מפתחות, מנעולים, כספות. היה עוזב את כל הונו, את כל ביתו, כל אוצרו, ועולה לרגל. כמה חשוב עלייה לרגל. ומביא הרב שטיינמן שמותר לנסוע לחו"ל בשביל למצוא כלה. כמה חשוב זה ככה העלייה לרגל. אז הוא מביא משם דווקא את 3 רגלים מבלק. שזה יותר חשוב מלהכניס הכנסת כלה, ואומר עוד הרב זילברשטיין לצרף את זה עוד דבר, שזה לא סברה, זה באמת נכון, לא אלמן ישראל. הכנסת כלה פה בטוח יהיה מי שיעזור. שקל מפה, שקל משם, יכניסו כלה. אבל להביא משפחה מחו"ל, אם יש לך עכשיו כסף, יש לך משפחה מחו"ל שם, היא לבד, השם זימן לך את זה, לך תביא אותם לפה. גם הנפקמינה שתצא מפה, כלה תתחתן פה, בסדר, הביא משפחה וילדים. משפחה שתביא מחו"ל, לך תדע, התחילו לקיים מצוות, שם יכולים ליפול חלילה עם ערבוב וגלויות, ופה אתה מביא אותם לפה, יכולים להתחיל מחדש ולהביא צאצאים ולקדש אותם ואברכים ולהתחיל פה, איך אומרים, את היהדות מחדש. אז הוא גזר שם שבאמת הכנסת כלה פחות חשוב מלהביא משפחה מחו"ל. איך זה קשור למה שאמרנו עכשיו, אין לי מושג. אבל משהו אחד, קישרתי את זה, שזה היה ככה. מישהו בקהל הרים את היד ואמר לו, הרב, איך אתה יכול להגיד ככה? יש משנה נגדך. היה שקט של איזה 5 שניות, אני בלעתי רוק. הרב זילברשטיין אומר לו, ואני לא משנה אני? אתה יודע מה כוחו של רב? בוא אני אספר לך מה כוחו של רב, אומר לו הרב זילברשטיין. נתנו לי סמכות, הסמיכו אותי, לעקור דבר מהתורה, לעקור דבר מהתורה ולשנות אותו, אומר הרב זילברשטיין. אז זה כוחו של רב. אז בגלל זה קישרתי את זה לפה. התורה כתבה 40 מכות. באו רבנן, חסרו 1. 39 מלכות. 40 חסר 1. אז אומר, בגלל זה אומר רבה, כמה טיפשה היא אותה מאינשי. דקמא מקמא ספר תורה, ולא קמא מקמא גברה רבה. בעזרת השם שנתחזק בדבר הזה. ונלמד לכבד תלמידי חכמים. לא רק שהם נכנסים, לא רק שהם נכנסים. גם נלמד לדבר על תלמיד חכם, גם אם אנחנו לא הולכים בדרך שלו. גם אם לא הולכים בדרך שלו.
לכבד אותו. לכבד כל יהודי. כל יהודי באשר. אבל תלמיד חכם, שאתה יודע שהוא תלמיד חכם, ויש לו תורה, אז כל שקל, הוא אמר דעה, אמר משהו לא מוצא חן בעיניך. אמר משהו שלא נראה לך. לא נראה בעיניך, לא מוצא חן בעיניך. זה בסדר, יש דעות. תראו כמה ספרים יש פה בבית המדרש. אני לא יודע כמה ספרים יש ביהדות, אבל אני מאמין שיש כפול 200. כפול 200. אני אומר כפול 2,000. יכול יותר, לא יודע. אבל יש המון ספרים ביהדות. אצל המוסלמים יש קוראן ושריעה. יש להם היסטוריה ואת הקוראן. אצל הנצרות יש את הברית החדשה. זכותם תגן עליהם. לנו יש, ברוך השם, אלפי ספרים, עשרות אלפי ספרים, מאות אלפי ספרים. נכון? מלא ספרים, ברוך השם. אז ברור שאם יש לנו הרבה ספרים, אז יש גם הרבה דעות. אומרים, כתוב 70 פנים לתורה. שם שפרצופיהם שונים, כך הדעות שלהם שונות. אז ברור, מובן. אז יש את הרב עובדיה, יש את הרב בן ציון אבא שאול, שחולקים בלי סוף. חולקים בלי סוף אחד על השני. אבל איך הם התבטאו אחד על השני, אומר לך סתם ככה על הדרך, חלק שמעו. שאלו את הרב בן ציון אבא שאול, הרב, שנת שמיטה, מתקרבת. מותר לקנות, איך קוראים לזה? יותר מחירה. יותר מחירה? אמר להם, לא, אסור לקנות יותר מחירה. אמרו, מה, אז יש כאלה שמתירים. אז למה להם, אבל מי שמפקפק, לא זוכר את המשפט המדויק, אבל מי שמפקפק בדברי הרב עובדיה, לא אין מחילה. אבל כאילו, אז איך יש כאלה וזה, אז הוא יצא עליהם כביכול, התלמידים שלו. אני לא מתיר, ויש את הרב עובדיה שמתיר, אין מחלוקת פה בכלל. מי שהולך לפי הרב עובדיה יכול לעשות כך, מי שיכול כך זה כך, וזה בכל הדברים בתורה. אמן כן יהיה רצון שבזכות הדברים האלה נזכה לכבד תלמידי חכמים. כל אדם באשר הוא, ושיהיה באמת לעשות נחת רוח לשם יתברך, ולעילוי נשמת מור אבי סלים בן שמחה ומור חמי ישראל בן שמחה ורב שלום בכתב. אשריכם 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 אותי. רעות, רפואת הנפש והגוף. אמן. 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 השם ישמור אותך, תודה רבה. אמן.